טוב, אנחנו מתחילים, אז תרגיל מהעבודה, שאלון 806, חורף תשע"ב, תרגיל 7, בסדר? אוקיי. נתונה הפונקציה fx שווה x חלקי במכנה שורש 2x מינוס 2. א', 1, מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה. בסדר? וזה אמרת שהסתבכת. כן. אוקיי. אז מה יש לנו פה? יש לנו פה מצד אחד, מה עושה לי בעיות עם תחום הגדרה? שהפונקציה לא מוגדרת, זה בדרך כלל מכנה, כשיש לי מכנה ושורשים, נכון? כן. יופי. בואו נתחיל לדבר על מכנה. מכנה, מה אסור לו להיות? 0. 0. כל הדבר הזה שכתוב למטה, מכנה, שורש מינוס 2, x מינוס 2, אסור לו להיות שווה 0, נכון? כן. ברגע שהוא שווה 0, הפונקציה לא מוגדרת, נכון? כן. אוקיי, אז זה דבר אחד. זה דבר אחד, כתבתי אותו פה, אתה רואה? כתבנו את זה פה. שכל הדבר, כל המכנה, מינוס 2, נכון? שזה שורש 2x, שורש של 2x מינוס 2, כל זה אסור להיות לו שווה 0, בסדר? כן. זה מצד אחד. כן. יאללה, אז בוא נמשיך. זה אסור לו להיות שווה 0 המכנה, נכון? נכון. אז זה כתבתי, זה צרה אחת. אבל דבר שני, יש לי פה שורש, נכון? כן. לשורש הזה, מה שמתחת לשורש יכול להיות חיובי או 0, נכון? נכון, אסור שלי. אסור שלילי. אז 2x צריך להיות או גדול מ-0 או שווה ל-0, גם מותר לו להיות שווה ל-0. כן. כי אז המכנה הוא 0 מינוס, שורש 0 זה 0. כן. כן, אז אפילו הפונקציה הזאת מוגדרת עבור x שווה 0, כי 0, 2 כפול 0 זה 0, שורש 0 זה 0, 0 פחות 2 זה מינוס 2, שזה שהמכנה יהיה מינוס 2 זה לא בעיה. נכון. יפה, כתבתי את שני התנאים האלה כאן. מצד אחד המכנה שורש 2x מינוס 2 לא שווה 0, נכון? כן. מצד שני חייב גם לדאוג לזה שהביטוי בתוך השורש, שזה 2x, הוא יהיה גדול או שווה ל-0. בסדר? אז אסור ש2x יהיה 4. רגע, אני מחפש את ה-x'ים, את המספרים במקום x, שימלאו לי את שני התנאים האלה. זה שני תנאים. בסדר? תנאי אחד ציינתי בכוכבית אחת, זאת, ותנאי שני ציינתי בשתי כוכביות, בסדר? פה. כן. רואה? יופי. עכשיו בואו נתעסק עם התנאי הראשון. אסור לי שהמכנה יהיה שווה 0, נכון? נכון. אז אני פותר את התרגיל. שורש 2x מינוס 2, זה המכנה, אסור לו להיות שווה 0, נכון? נכון. מעביר אגף, יוצא לי ששורש 2x, שורש 2x לא שווה 2, איך אני פותר דבר כזה? אני מעלה בריבוע כדי להתפטר מהשורש. כן. אז שורש 2x בריבוע זה 2x, כי זה שורש 2x כפול שורש 2x. 2x, כן. האגף הזה בריבוע, והאגף הזה בריבוע זה 2 בריבוע. כן. שזה 4. אז 2x יוצא x לא שווה 2. יפה. הנה, כתבנו, נכון? וזה ממלא את שתי התנאים, כן? x לא שווה 2, נכון? זה תשובה חלקית. שנייה. זה לא ממלא את שני התנאים. לא, אנחנו התעסקנו בתנאי א', בזה. אז x לא יכול להיות שווה 2, כי אם x שווה 2, אז תנאי א', אז המכנה יהיה שווה 0, נכון? אוקיי. ואז תנאי א' לא מתקיים, אז לכן x ודאי שהוא לא שווה 2. אבל זה לא מספיק, לא סיימנו, יש לו גם תנאי ב', אני חייב לדאוג שהביטוי מתחת לשורש, 2x, הוא יהיה גדול או שווה ל-0. נכון, כתבתי את זה פה. השורש יהיה גדול או שווה ל-0, נכון? כלומר, 2x גדול או שווה ל-0, נכון? כן. ונחלק ב-2, ואז אני לא משנה סימן, x גדול או שווה ל-0. x גדול או שווה ל-0 חלקי 2, אז x גדול או שווה ל-0. בעצם דילגתי שלב, עשיתי חלקי 2, אני מחלק את זה ב-2, יוצא לי x, אני מחלק 0 ב-2, יוצא לי 0. אז x גדול מ-0, בסדר? גדול או שווה, לא? גדול או שווה, נכון, צודק. x גדול או שווה ל-0, נכון? אוקיי. עכשיו, אני מחפש מתי הפונקציה מוגדרת, כשה-x'ים מקיימים את שני התנאים האלה, הם לא יכולים לקיים רק תנאי אחד. נכון. ולכן אני עושה, זה נקרא נערוך מערכת חיתוך בין התשובות. חיתוך הכוונה, מתי גם זה מתקיים וגם זה מתקיים.
איזה x'ים הם גם מקיימים את התנאי הראשון, הם בסדר, מסתדרים איתו, והמכנה לא שווה 0, וגם מקיימים את התנאי השני, ששתי x הם גדולים מ-0 או שווים ל-0. תזכיר לי את התנאים שוב. שהמכנה לא יהיה שווה 0, אהה, וזה מצאנו ש-x שווה 2 מאפס לי את המכנה, כן. לכן אני כבר יודע ש-x לא יכול להיות שווה 2 בפונקציה הזאת, כי אז אוקיי. הפונקציה לא מוגדרת. ודבר אוקיי. שני, x גדול או שווה ל-0. אוקיי. ל-x מותר להיות שווה 0 או גדול מ-0. הוא לא יכול להיות שלילי, כי ברגע שאני שם שלילי, אז אפילו שזה מסתדר לי עם התנאי, אם שם שלילי, זה מסתדר לי בתנאי הראשון, זה לא מאפס את המכנה. נכון. אם x הוא שלילי זה לא מאפס את המכנה, אבל השורש הוא שלילי. 2 כפול מספר שלילי זה מספר שלילי. כן. ואז עם שורש שלילי אין דבר כזה שורש שלילי, אז הפונקציה לא תהיה נכון. מוגדרת. בסדר? אוקיי. לדוגמה, למשל אם אני אציב פה מינוס 1 במקום x, אז זה מינוס 1 חלקי שורש 2 כפול מינוס 1 זה מינוס 2, שורש מינוס 2. כמה זה שורש מינוס 2? כמה? כמה זה שורש מינוס 2? שורש מינוס 2 זה לא מוגדר. לא מוגדר, אז הפונקציה לא מוגדרת בשביל מינוס 1, כי זה הופך לי פה לשורש מינוס 2. כן. יופי, אז לכן הפונקציה לא מוגדרת בשביל כל המספרים השליליים. זה מה שכתוב פה, בסדר? נכון. טוב. כן. עכשיו אני עושה, זה נקרא מערכת וגם. כלומר, אני לוקח את התנאי הראשון, אתה שומע? כן. התנאי הראשון זה x לא שווה 2, ואני עושה פה חץ. חץ זה אומר כל ה-x'ים טובים עד אינסוף, עד מינוס אינסוף, מבחינתי, נכון? וכל ה-x'ים עד פלוס אינסוף טובים. חוץ, יש לי חור, חוץ מ-x שווה 2. אז כתבתי פה 2, ב-x שווה 2, אין לי, הפונקציה לא מוגדרת, נכון? נכון. זה תנאי ראשון, אני כותב אותו בשורה אחת. מתחתיו, סימטרית, אני כותב את התנאי השני. התנאי השני אמרנו ש-x גדול לא שווה ל-0, נכון? אז לא יכול להיות עד אינסוף שלילי. x גדול, יפה. אז x גדול לא שווה ל-0. x יכול להיות שווה 0, עשיתי לא חור כמו פה חלול, אלא מילאתי אותו, זה יכול להיות שווה 0. או פה גדול מ-0, נכון? אז אני עושה חץ, x שווה 0, או גדול מ-0, עושים חץ לכיוון גדול מ-0. כלומר, יכול להיות... למה עשית נקודה רגילה? כי x יכול להיות גם שווה 0, זה כולל את 0. כולל, סבבה. כולל את 0, ופה זה לא כולל את 2. כן. יפה, אז עשיתי פה מתחת, אם זה 2 אז זה פה 0, כן? עכשיו אני עושה חיתוך, מה זה חיתוך? אני מחפש את ה-x'ים שגם מקיימים את התנאי הראשון וגם מקיימים את התנאי השני, מסתדרים עם הכל. כן. וזה ה-x'ים שסימנתי אותם בכחול. אוקיי. זאת אומרת, x בעצם יכול להיות גדול או שווה ל-0, כן. ורק שהוא לא יהיה שווה 2. סבבה. בסדר? אז כתבתי, אוקיי, תחום הגדרה, אמרנו, אני חוזר, אמרנו x פה זה טוב, נכון? מה זה פה x? x גדול או שווה ל-0 וקטן מ-2, נכון? נכון. אז נכתוב את זה. x גדול או שווה 0 וקטן מ-2. זה תחום אחד שהפונקציה מוגדרת. או x גדול מ-2 עד אינסוף, נכון? עד אינסוף. כן, אז או x גדול מ-2. כן. בסדר? זאת היא התשובה לתחום הגדרה. בסדר? אז ככה עושים תחום הגדרה. לוקחים את כל הבעיות שיש לי, בודקים כל בעיה, איזה x'ים הפונקציה מוגדרת ואיזה לא מוגדרת. מהתנאי הראשון יצא לי ש-x אסור לו להיות שווה 2. מהתנאי השני יצא לי ש-x חייב להיות גדול או שווה ל-0. כן? אני מחבר את שני התנאים על ידי הציורים האלה, כן? אחד מתחת לשני, אתה רואה פה x שווה 2, פה x שווה 1, 0, פה x שווה 0, כתבתי, כן? ואני רואה את החיתוך, איפה שיש לי קו פה וקו פה, זה נקרא שה-x'ים מסתדרים עם שניהם. בסדר? איפה שאין לי, יש לי פה קו כן, אין בעיה עם פה. x שווה 2 פה לא מהווה בעיה בשורש, כי 2 כפול 2 זה 4, שורש 4 זה בסדר, זה 2, נכון? נכון. אבל 2 מהווה בעיה שכל המכנה יהפך לי ל-0. וזה בעיה, וזה בעיה. מספיק שיש לי בעיה אחת, הפונקציה לא מוגדרת, נכון? מספיק שיש לי בעיה אחת, הפונקציה לא מוגדרת, אוקיי? יפה. אז זהו, זה התשובה לאלף, תחום הגדרה של הפונקציה. בסדר? אז א' עשינו. בסדר? א' 1. 1 עשינו.
א1, תחום ההגדרה, x גדול או שווה ל-0 וקטן מ-2, או x גדול מ-2, נכון? יש דרך אחרת לכתוב את זה, דרך קצרה, לכתוב x גדול או שווה ל-0, כן? ו-x לא שווה 2. יש כאלו שכותבים ככה, אפשר יהיה לכתוב ככה. אני אכתוב לך את זה שנייה בצד, יש כאלה שכותבים ואז אני אמחוק. יש כאלה שכותבים ככה, x, יותר בקיצור, x גדול או שווה ל-0, כן? פסיק, x לא שווה 2. אפשר גם ככה לכתוב, זה אותו דבר. אפשר לכתוב או x לא שווה 2? תסתכל, x גדול או שווה ל-0, כל ה-x'ים שגדולים או שווים ל-0 טובים, חוץ מ-x לא שווה 2. כלומר, מותר לו להיות הכל גדול או שווה ל-0, כל ה-x'ים שגדולים או שווים ל-0, חוץ מ-x שווה 2. שלמרות שהוא גדול מ-0, הוא לא טוב בגלל הזה. יש כאלה שאפשר לכתוב גם ככה. למה אני לא כתבתי ככה? למה כתבתי בעריכות? כי אני לא רוצה שתתבלבלו, אחר כך בתחומי עלייה וירידה, לא לכתוב ככה. לכם פה פעם תכתבו ככה ופעם תכתבו ככה, אני מעדיף אפילו להעריך, כן? תרגלו לכתוב את התחומים ככה, וככה אף פעם לא תתבלבלו, כי בתחום הגדרה, בתחומי עלייה וירידה, אתה חייב לכתוב בצורה הארוכה שכתבתי. זה הערת שוליים. בסדר? מעדיף לכתוב את זה ארוך ולא בתשובות, יכול להיות שתראה תשובה יותר קצרה. טוב, עכשיו א2, בואו נקרא את השאלה. מזהה את האסימפטוטות של הפונקציה המקבילות לצירים, אם יש כאלה. אז פה, בגלל שהתרגיל לא דורש גבולות, אז עשיתי את זה בדרך מקוצרת, אבל טוב, בשנה הבאה אנחנו יותר נעריך, וכן נעריך בגבולות, בסופו של דבר, בגלל שאנחנו לומדים שורשים, יותר נעריך בגבולות. אבל פה עשיתי את זה בדרך מקוצרת, אז בואו נעשה את זה. נמצא את האסימפטוטות של הפונקציה המקבילות לצירים, אם יש כאלה. איזה אסימפטוטות מדברים פה? שתיהם, אנכיות ואופקיות. אנכיות ואופקיות. אסימפטוטה אנכית ואופקית, אם יש. אוקיי, אז בואו נתחיל מהאנכית. זוכר איך עושים אנכית? אנכית זה התחום הגדרה. מציבים את זה במונה. כן, יפה מאוד. מציבים במונה. אז מה איפס לי את המכנה, אתה זוכר? 2. 2. אז איפה אני מציב את 2? ב-x. שם למעלה במונה. מה יוצא לי, מספר או 0? יוצא לי מספר שונה מ-0. אז מה זה אומר? שיש בנקודה הזאת אסימפטוטה. נכון, ב-x ו-2 יש אסימפטוטה. אז כל מה שאמרת כתבנו, אז בואו נראה. א2, אסימפטוטה. אסימפטוטה האנכית. נציב את ה-x שווה 2 במונה, ואם המונה שונה מ-0, אזי קיימת אסימפטוטה האנכית. סבבה, אז נכתוב x שווה 2 אסימפטוטה האנכית. אני אכתוב x שווה 2. נכון. x שווה 2 אסימפטוטה האנכית, זה מה שכתוב פה. x שווה 2 אסימפטוטה האנכית. אתה רואה בירוק? ובמסגר אני מסגר תשובות סופיות. טוב, זה אסימפטוטה האנכית, x שווה 2 אסימפטוטה האנכית. בגלל שהצבנו במונה, כתבתי פה את החישוב. f2 של מונה שווה 2, נכון? כן. ולכן x שווה 2 אסימפטוטה האנכית, זה המסקנה. בסדר? אוקיי. נמשיך הלאה? הלאה, המשכנו. אופקית. עכשיו אופקית. הנה הפונקציה פה, שלא נצטרך כל פעם, אז אופקית. אז פה, אתמול הוספתי. מה עושים באופקית, אתה זוכר להגיד לי? איך לוקחים חזקות. חזקות של מונה ומכנה. יפה. אז לוקחים חזקות. מה החזקה? לוקחים חזקות של x במונה ובמכנה, את החזקות הכי גבוהות במונה, ואת החזקה הכי גבוהה במכנה, ואז יש לנו כללים לקבוע, נכון? לא, אם החזקה של המכנה יותר גדול, אז זה 0. אז y שווה 0 אסימפטוטה אופקית, כן. כן, אם זה אותו חזקה, אז זה המקדם. של המונה, של החזקה הכי גבוהה במונה, חלקי המקדם של ה-x בחזקה הכי גבוהה במכנה, כן. זה y שווה, זה a חלקי b, מה שנקרא, אסימפטוטה אופקית. ואם החזקה במונה, אם החזקה במונה יותר גדולה מהחזקה של ה-x הכי גבוהה במכנה, נכון. אז מה זה אומר? אז אין אסימפטוטה אופקית. עכשיו, מה החזקה פה במונה? 1. מה החזקה במכנה? חצי. יפה.
מי אמר את זה? בגלל שכאילו שורש... נכון, זה חצי, חזקת חצי. יפה. למדת את זה עם המורה או המורש? לא, אני זוכר שלמדנו איתך. יפה, נכון. כן, כי עשינו משהו כזה, נכון. אז ככה, אז כתבתי את זה פה. אז ככה. אז כתבנו את זה פה. אסימפטוטה אופקית, נבדוק חזקת x במונה, שווה 1, נכון? נכון. נכון? עכשיו, חזקת x במכנה שווה חצי. עשיתי פה את החישוב. שורש 2x בעצם שווה ל-2x בחזקת חצי. נכון. השורש, אפשר לכתוב אותו בחזקת חצי, אבל זה 2x בחזקת חצי, זה שווה ל-2 בחזקת חצי. זה אותו דבר, שורש x ו-x בחזקת חצי. נכון. אבל פה 2 זה 2 בחזקת חצי כפול x בחזקת חצי. אז החזקה של ה-x זה מה שמעניין אותי, כן? נכון. היא חצי. בסדר? כן. זה מה שמעניין אותי, ה-x בחזקת חצי. בסדר? ולכן החזקה של המונה יותר גדולה מהחזקה של המכנה, של ה-x. החזקה הכי גבוהה במונה של ה-x יותר גבוהה מהחזקה הכי גבוהה של ה-x במכנה, ולכן אין אסימפטוטה אופקית. בסדר? סבבה. וסיימנו את א'2, אסימפטוטה אנכית יש לנו, x שווה 2, אסימפטוטה אופקית אין לנו בפונקציה הזאת. יאללה. כן, א'3, בסדר? כן. א'3, מצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים אם יש כאלה. אמרת בוא נגזור, זה נכון? מצא את נקודות א'3, מצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. מה צריך לעשות כדי למצוא אותה? לגזור. את נקודות החיתוך של הפונקציה עם הצירים. לא שאלה. חיתוך מצטער, חשבתי קיצון. אוקיי, אז נכון. אז לא, רק את החיתוך של הפונקציה. אז יאללה, נציב... מה עושים? נציב 0. פעם ב-x, פעם ב-fx, נכון? נכון. יש נקודות חיתוך לציר ה-y, x שווה 0, לכן כתבתי את זה מפה, f של 0 שווה 0 חלקי, פה זה 0, עוד פעם זה מוגדר ב-0, 2 כפול 0 זה 0, שורש 0 זה 0, מינוס 2, אז זה 0 חלקי מינוס 2, בסדר? כן. שווה 0, 0 חלקי מינוס 2 זה שווה 0, אז x שווה 0, y שווה 0, הנה התשובה הסופית, 0, 0, נכון? כן. אז נקודת חיתוך עם ציר ה-x, בעצם גם ה-y, אז זה 0, 0, בסדר? סליחה. אז נקודת סיכום, נקודת חיתוך עם ציר ה-y זה ב-0, 0, בסדר? אוקיי. עכשיו, נקודת חיתוך עם ציר ה-x, משווים את y, במקרה שלנו ה-y זה הפונקציה, fx, משווים את fx ל-0, נכון? יפה, אז fx זה זה, נכון מה שכתוב פה, x חלקי שורש 2x מינוס 2, כן? שווה 0, אפשר להכפיל במכנה את כל המשוואה, בסדר? נכון. ואז האגף הזה כפול המכנה שווה ל-x, ו-0 כפול המכנה שווה ל-0. יוצא לי ש-x שווה 0. אז אם y שווה 0, אם fx שווה 0, גם x שווה 0. אז הגעתי לאותה נקודה, 0, 0. כן. ולכן יש רק נקודת חיתוך אחת עם הצירים, והיא ב... 0, 0. 0, 0. יופי, בסדר? סבבה. שזה נקודת חיתוך עם ציר ה-x ועם ציר ה-y, כי זה 0, 0, זה חותך גם את ה-x וגם את ה-y. זה א' 3, נכון? א' 4. מצא את השיעורים של נקודות הקיצור של הפונקציה הקבועה את סוגן. כן, למצוא את שיעור של נקודות הפונקציה הקבועה את סוגן. תזכירי לי מה עושים? עזרא? לגזור. כן, לגזור. לגזור. מה זה גזירה? זה השיפועים של הפונקציה בנקודה x, נכון? השיפוע הכללי. השיפוע הכללי. מה אתה מחפש בנקודות קיצון? איפה השיפוע הוא? 0. נכון, אז אתה גוזר משווה ל-0, גוזר זה שיפוע כללי משווה ל-0 כדי למצוא איפה השיפוע בפונקציה הוא 0, איזה נקודות השיפוע בהם הוא 0, ואז זה חשודות לקיצון, ואז אתה בודק בטבלה אם זה באמת קיצון או שזה משהו אחר, שזה פיתול וכו'. אוקיי, אז לגזור ולהשוות ל-0. אז הנה יש לנו פה את הפונקציה, אז דרך אגב יש נקודת קיצון אחת שאני כבר יודע עליה, נדבר עליה עוד מעט. הנקודה הזאת, הרי הפונקציה מתחילה מ-0, מ-x שווה 0. נכון, זה קצה. יפה, אז יש לי נקודת קיצון קצה, בסדר? אז א' 4, על מנת למצוא נקודות קיצון,
תחילה נגזור, נכון? ואז נשווה ל... f תג x ל-0. נכון? אוקיי, בואו נעשה ככה, נעשה לו מקום. יש לך פה את ה-f תג x, אתה רואה בצד? אז בוא תעזור לי עכשיו לגזור. f תג x שווה 1 כפול מכנה שורש 2x פחות 2 מינוס, מה הבעיה? מינוס x. כן, x כפול. כאילו, ואז יש את שורש. אתה צריך פה לגזור נגזרת שורש. מה הנגזרת של המכנה? 2. אוקיי, אז נגזרת פנימית של השורש זה 2. 2 כפול שורש 2x. יופי. זה וזה מצטמצם, אני כבר יכול לצמצם אותם. אין לי בעיה, אפשר לראות שזה מצטמצם, בסדר? 2 חלקי 2 שורש x. מינוס 2, מה קורה לי בנגזרת? הוא מתאפס, נכון? נופל. כן, אז זה בעצם נגזר זה, מונה, כפול נגזרת מכנה, עשית. בסדר? כן, חלקי. המכנה בריבוע. כן. שורש 2x מינוס 2, כל זה המכנה בריבוע. בסדר? עכשיו מה עושים במקרה כזה? אני לא משווה עדיין ל-0, אבל למדנו בכיתה שאני מסדר. בסדר, יש לי פה לגן גדול במונה, נכון? כן. אז בואו נכתוב את זה בצורה, נוריד את כל הכפול 1 וכפול זה. אני נכתוב את זה בצורה יותר יפה. אז זה בעצם יוצא לי 2x. שורש 2x. מצטער. מינוס 2. מינוס x חלקי שורש 2x. יפה מאוד. חלקי... מכנה בריבוע שוב. נכון. שווה. כן. יופי, אני אעשה ככה, אני אעשה 2x. האמת שפה אני מתלבט טוב, 2x. אתה יכול לעשות x. 2 שורש 2x. שים לב מה אני עושה. למה? רגע, שנייה, מינוס x. אתה מכפיל גם את ה-2, סבבה. כן. כל זה, עכשיו אני יכול לעשות מכנה משותף. שזה שורש 2x, נכון? למה? כי 2x חלקי שורש 2x זה מה שכתוב פה, זה שורש 2x. כי 2x זה שורש 2x כפול שורש 2x. שורש 2x כפול שורש 2x חלקי שורש 2x שווה לשורש 2x. שזה מה שכתוב פה, נכון? נכון. אז זה חלקי זה. עכשיו, 2 כפול שורש 2x חלקי שורש 2x שווה 2, נכון? מה? מינוס 2 כפול שורש 2x חלקי שורש 2x, כל אחד אני יכול לחלק במכנה בנפרד. כן. אז יש מינוס 2. ומינוס x חלקי שורש 2x, זה מה שכתוב פה, מינוס x חלקי שורש 2x. אז זה. עכשיו, כל זה חלקי שורש 2x עשיתי מכנה משותף, וכל זה חלקי מכנה שכתוב פה, נכון? כן, אתה רוצה לעשות כלל האוזן. אז אפשר כבר להכפיל, נכון? בכלל האוזן. אני אעשה חלקי זה חלקי 1, אז זה יעלה לפה. אז זה כפול כל המכנה. שורש 2x מינוס 2 בריבוע, נכון? וזה הנגזרת, נכון? נכון. זה הנגזרת המסודרת. עכשיו נשווה ל-0. עכשיו נשווה את הנגזרת הזאת ל-0. אוקיי? יפה. אוקיי. יפה. אפשר להוריד את המכנה? נשווה את הנגזרת ל-0 ונכתוב פה הערה. שים לב, הביטוי הזה הוא חייב להיות גדול או שווה ל-0, נכון? זה לא יכול להיות שווה 0. נכון, כי זה במכנה פה של הזה. אבל בפונקציה הוא כן יכול להיות שווה 0. הפונקציה אין לה בעיה עם 0. 0 מוגדר בפונקציה. x שווה 0 מוגדר בפונקציה. נכון. אבל x שווה 0 לא בדיוק, אבל x שווה 0 יש לו כפל. כן, נכון. אז x שווה, אתה צודק, מה שאתה אומר אני מבהיר, על מה שאתה אומר אני חוזר, אבל x שווה 0 לא מוגדר בנגזרת. בפונקציה הוא מוגדר, כן מוגדר, ובנגזרת הוא לא מוגדר. לכן אני כותב מכנה גדול מ-0 לכל x גזיר. כי על x'ים כמו x שווה 0, שהוא לא גזיר, אין לו נגזרת, כי ב-x שווה 0 אני לא מקבל נגזרת, אני מקבל ביטוי חלקי 0. לכן אני מוסיף את המילה גזיר, זה המילה גזיר, בתחום הגדרה, נכון? אוקיי. כן, כי זה נותן לי תחום הגדרה, וזה, יש לי פה את המכנה שהיה לי בפונקציה המקורית, זה כל המכנה, הוא בריבוע, אבל זה מכנה, ולכן המכנה הזה הוא חייב להיות, כן, זה ביטוי שהוא חייב להיות חיובי. למה הוא חייב להיות חיובי? לא בגלל זה, הרי מכנה פה כן יכול להיות שלילי בפונקציה. למשל אם אני אציב פה 1, כן? או אני אציב פה אפילו חצי. 2 כפול חצי זה 1. שורש 1. שורש 1 זה 1.
1, 1 פחות 2. זה מינוס 1. אז אין בעיה שהמכנה יהיה מינוס 1, המכנה יכול להיות שלילי בפונקציה. נכון. אבל היות והמכנה פה הוא בריבוע, ולכן כל הביטוי הזה מתחת לשורש הוא חיובי, בסדר? כן. הביטוי הזה פה בריבוע, בגלל הבריבוע זה עושה אותו חיובי, זה לא משנה. אז יהיה מינוס 1 בריבוע, זה יהיה 1, אוקיי? אוקיי. אז זה תמיד חיובי, אז מה שכתבת פה נכון, מכנה גדול מ-0 לכל x גזיר בתחום הגדרה. נכון? אז שוב, מה זה הגזיר הזה? מה זה הגזיר? הרי אני לא יכול לכתוב סתם מכנה גדול מ-0 לכל x בתחום הגדרה, נכון? למה? כי x שווה 0 הוא כן בתחום הגדרה. ובכל זאת, הוא לא עושה את המכנה חיובי, הוא עושה את המכנה 0. נכון. אז לכן הוצאתי את x, בזה שכתבתי גזיר, הוצאתי את x שווה 0. כי x שווה 0 הוא לא גזיר, אז אני לא מדבר עליו. הוא לא גזיר, זה אומר שהשיפוע... הוא לא גזיר, זה אומר שהשיפוע ב-x שווה 0 לא מוגדר. השיפוע ב-x שווה 0 לא מוגדר, בסדר? את ההערות האלה, זה חייב בבגרות לכתוב אותה, זה מרקר אותה. הערה מאוד חשובה, בסדר? נמשיך. אז אנחנו פה צריכים עכשיו לקחת רק את, בגלל ההערה הזאת, רק את ה-y tag מונה, נכון? נכון. סייעתא דשמיא. אז אנחנו לוקחים רק את ה-f tag מונה, נכון? נכון. f tag x מונה שווה 2x מינוס שורש 2x, נכון? שים למה יש לי פה? 2x שורש 2x. כן. 2x מינוס x זה x. בסדר? 2x. אז זה x מינוס 2 שורש 2x. x מינוס 2 שורש 2x, נכון? את זה נשווה ל-0. בסדר? אוקיי? זה מה שנקרא, נשווה מכנה, מונה ל-0, נכון? נכון. ובגלל זה. אוקיי, ומפה זה פשוט לפתור את המשוואה הזאת. מה זה אומר? זה אומר שנעביר אגף, אצלנו ש-x שווה ל... ברגע שיש לי, שים לב, ברגע שיש לי ביטוי עם שורש וביטוי חופשי, בשביל אני מעביר אגף, x שווה ל-2 שורש 2x, בסדר? בסדר. ומה אני אעשה עכשיו? בריבוע? להתפטר, אני מעלה את שני אגפים בריבוע, בסדר? בסדר. x בריבוע שווה 4 כפול 2x. x בריבוע שווה 8x, נכון? מה אתה אומר? מה עכשיו לעשות? נחזיר את זה? כן, נחזיר את זה. x בריבוע מינוס 8x שווה 0. איך פותרים דבר כזה? אז במבחן היו כאלה שעשו את... שורשים. כן, פה זה אפילו לא טרינו, פירוק לגורמים, כן. מוציאים x החוצה, פשוט מאוד. ככה? למה לא? מוציאים x החוצה, x. זהו, אז זה חייבים לדעת. וטעות נפוצה, לא נפוצה, אבל טעות שכמה תלמידים עשו לי, לא לחלק פה ב-x. יש כאלו שמחלקים פה ב-x, אז אסור לעשות את זה. לחלק פה ב-x למשל. ואז יצא לך x שווה 8, כן? אם אני מחלק פה ב-x את כל המשוואה, x בריבוע חלקי x. אסור לחלק ב-x. נכון. כי אז אתה מאבד את הפתרון הזה, אתה מאבד פתרון. בסדר? אז שני פתרונות, סליחה. x1 שווה 0 ו-x2 שווה 8. אבל x1 שווה 0 זה ביטוי שהוא לא מגדר בנגזרת, נכון? זה קצה. זה קצה, בדיוק. אז הוא ייפסל מחשבות לקיצון, אנחנו רק נציב... כן. למה זה ייפול? למה זה ייפסל? למה זה ייפסל? כי x שווה 0, אוקיי, אני אומר ש-x שווה 0, אז מה? אז אתה אומר שהשיפוע פה הוא 0, נכון? הרי זה חשדות לקיצון, זה מצאנו את הנקודות שהשיפוע בהם 0, נכון? אוקיי, אז אתה רוצה להגיד לי שב-x שווה 8 וב-x שווה 0, השיפוע הוא 0, נכון? נכון. השיפוע של הפונקציה, ולכן הם חשדות לקיצון, נכון? נכון. אני שואל אותך, ב-x שווה 0, השיפוע באמת 0? כן, למה לא? בוא נבדוק. מקודם דיברנו על זה, אבל פשוט שכחת. x שווה 0, תציב בנגזרת ותגיד לי כמה השיפוע. אז תסתכל מה קורה. כמה זה שווה יענו? כן, כמה השיפוע ב-x שווה 0. אז בואו נציב במקום x0. מה קורה כשאנחנו מציב במכנה x שווה 0? זה שורש 0, כמה זה שורש 0? 0, 0 כפול, 0 כפול משהו זה? 0. אז יוצא לי שהמכנה הוא 0. אז אמרנו ש-x שווה 0 לא גזיר. הנה, אני אכתוב לך פה בהערה. x שווה 0 לא גזיר. בסדר? נכון? נכון. ולכן להגיד פה שב-x שווה 0 השיפוע הוא 0 זה לא נכון. זה יצא לי הפתרון של המשוואה בגלל שגם המונה יוצא 0. תסתכל, גם אם אני מציב פה 0 במונה של הנגזרת זה גם יוצא 0. זה יוצא 0 פחות 0 פחות 0. אז זה 0, נכון? נכון. אז יצא לי שחשדות לקיצון זה גם 0 כי המונה גם הוא מאפס, ה-0 x שווה 0 מאפס גם את המונה.
אבל בתכלס אני נזכר שבכל הנגזרת x שווה 0 הוא לא גזיר, הוא בכלל לא... בסדר? אבל בפונקציה הוא בסדר. יפה, אז זה בפונקציה הוא בסדר, אבל הוא לא נקודת... ואפילו גם נקודת קיצון בסופו של דבר, אבל הוא לא נקודת קיצון בגלל שהשיפוע בו 0, כי השיפוע בו לא 0, בסדר? המורה, כן. אתה אומר שאין לו שיפוע? כן, השיפוע לא מוגדר בו, לא גזיר, הוא לא גזיר, ולכן לא נבדוק אותו בטבלה, נבדוק... למה לא נבדוק אותו בטבלה? כי נקודת קצה, הוא נקודת קצה, ממנו מתחילה הפונקציה, אז לא שייך לבדוק מה לפניו, כי מה לפניו אין פונקציה. נכון, אבל מה שייך לבדוק? שייך לבדוק אחריו, האם הפונקציה עולה או יורדת. אז יוצא לנו שהתשובה היחידה שאנחנו צריכים לבדוק, שזה 8. את 8 יש לנו גם אסימפטוטה. וגם לבדוק, בדיוק, וגם לבדוק את האסימפטוטה. אז מה שנציב, נכון, אתה צודק, יפה מאוד. אז בטבלה נציב את 8 ואת 2. 2. אוקיי, אז, בסדר? נערוך טבלה בה נציב x שווה 8 חשודה לקיצון, נכון? נכון. ו-x שווה 2 אסימפטוטה אנכית, אוקיי? אוקיי. בואו נעשה איזושהי טבלה. אז נעשה בטבלה ככה. נערוך טבלה. נציב ב-x. עכשיו f תג x 8 כי מחנה גדול, נכון? נכון. מה זה f תג x 8? שים לב ש-f תג x 8, אתה יודע מה, לפני שהעלינו אותו בריבוע אפילו, זה x מינוס 2 שורש 2x, נכון? נכון. 2, נכון? נכון, 2, כן. ניקח את, וניקח את 8, נכון? 8. ופה ניקח את, שלי שורש נחמד כזה. אוקיי, 18. למה 18? סתם, אני יכול לקחת פה גם 9, כן? 8. למה לקחתי 18? כי 18 כפול 2 זה 36. ושורש 36 זה 6. זה נחמד כזה. סמנטי, אני יכול לקחת פה 9. אבל 2 כפול 9 זה 18. שורש 18 זה מספר כזה שצריך לעשות במחשבון, נכון? כן. ו2 כפול 18 זה 36. כמה זה שורש 36? 6. זהו, אז בגלל זה לקחתי את 18. סתם שיהיה לי פה נחמד להציב אותו פה. בסדר? אבל מותר לי גם לקחת אחת. בין 2 ל-8, מה ניקח? לא יודע, 6. אני יכול לקחת, אם אתה רוצה, 4.5. אתה יודע מה? 4.5. ואז יהיה לי 4.5 כפול 2 זה 9, נכון? כן. שורש 9 זה 3. בסדר? אז נעשה 4.5. כן. מה נציב פה? 1. 1. וסוף תחום ההגדרה זה 0, אבל אסור לנו זה. בסדר? כן. אז ככה. x מינוס 2 שורש x. אוקיי. אז נציב 1. 1 מינוס 2 כפול שורש 2. אוקיי? שורש 2 זה יותר מ-1, נכון? שורש 2 זה, אפשר במחשבון, זה 1.4, נכון? אוקיי, שורש 2, אני מציב 1. אני מציב 1, בסדר? אז 1 פחות, 2 כפול 2 כפול 1. אז שורש 2 כפול 1. אז זה, כל הביטוי הזה יותר מ-1. ולכן 1 פחות יותר מ-1 זה שלילי או חיובי? זה יהיה שלילי. שלילי. פונקציה יורדת. בסדר? הלאה. ב-x שווה 2, השיפוע הוא 0. ב-x שווה... לא, סליחה, מה פתאום? לא מוגדר. לא, זה קשקוש, נכון? זה קשקוש, וגם בפונקציה זה קשקוש. סליחה, וב-x שווה 8, השיפוע הוא 0, כבר אפשר לכתוב, נכון? אוקיי. נכון. x שווה... כן, לא מוגדר. x שווה 4.5, בואו נראה אם זה משנה אותו. אז ככה, 4.5 פחות 2 כפול. 2 כפול 4.5 זה 9. כמה זה שורש 9? 3. 3. 3 כפול 2? 6. אז 4.5 פחות זה חיוב. 6. זה שלילי. זה גם שלילי. 4.5 פחות 6. זה שלילי. אז פה במקרה הזה הפונקציה לא משנה כיוון. היא יורדת פה ויורדת פה. בסדר? אבל היינו צריכים לבדוק, כי לפעמים כן תשנה כיוון. כן. הלאה, x שווה 18, נציב 18 פחות 2 כפול, 18 פחות כפול 2 זה 36. שורש 36 זה... שורש 36 זה 6, 2 כפול 6, 2 כפול 6 זה 12, 18 פחות 12. זה חיובי. יפה מאוד, חיובי, וזה נקודת... מינימום. מינימום, יפה. זהו, אז גילינו שיש נקודת מינימום, אז מצא את נקודות הקיצון וקבע את סוגן. אז מה עכשיו צריך לעשות? בואו נדבר על 8, שהיא נקודה... בואו נציב אותו בפונקציה. אז... f של 8. נמצא את f8, נכון? אוקיי, f של 8 שווה... הגעתי לתשובה. בסדר גמור, כמה? זה יוצא
כן, 8 חלקי שורש 16, נכון? מינוס 2 שווה 8 חלקי 4 מינוס 2 זה 2 שווה 4, נכון? נכון? ולכן יש לנו נקודה שבה x שווה 8 ו-y שווה 4 היא נקודת קיצון מינימום, נכון? מינימום. עכשיו, שים לב, אם זאת מינימום, מה קורה עם הנקודת קצה? 0, 0. זה מקסימום, כי הפונקציה יורד אחריו. למה? הפונקציה יורד אחריו. בדיוק, יפה מאוד. מה שאמרת, אתה צודק, סליחה, אני לוקח. אז באזור שלה, הנקודה היא נקודת מקסימום, כי אחרי הפונקציה יורדת. נכון מאוד. נכון מאוד, ולכן הנקודה 0, 0, נקודת מקסימום. איך אתה יודע שזה 0-0? נציב, אוקיי. איך אני יודע שזה 0-0? אוקיי. כי f של 0 שווה 0, כי עשינו את זה כבר פה. עשינו את זה כבר פה, בדקנו בחיתוך עם צירים, אם אתה זוכר. בחיתוך עם צירים הצבנו ש-x שווה 0. f של 0 שווה, וזה 0-0, רואה? אני חוזר על הנקודה הזאת, זה גם נקודת קצה שהיא נקודת מקסימום קצה. אז 0-0 זה נקודת קצה מקסימום, נכון? נכון. ובזה סיימנו עם נקודות הקיצון, בסדר? זה סעיף א', איזה סעיף זה היה? א'? 4. נמסגר ונמרקר. למה זה חשוב למסגר ולמרקר? אני אמרתי כמה פעמים, כי בבגרות, כן. אני אומר, חשוב לנו למסגר ולמרקר, למרקר בירוק תשובות סופיות, כי כשרוצים לסרטט את גרף הפונקציה, עוד מעט זה יהיה לנו, נצטרך לחפש את כל התשובות. בבגרות, במקום לחפש רבע שעה, איפה כתבתי את התשובות, כי זה תהליך ארוך, הכל מלא לך שם, כן? ככה אתה ממסגר אותם, ממרקר אותם, בסדר? אז הנה, אנחנו ב-5, סרטט סקיצה של גרף הפונקציה, א' 5, סרטט סקיצה של גרף הפונקציה. זהו, אז אנחנו צריכים לראות את כל התשובות, יש לנו פה את התחום הגדרה, נכון? x גדול מ-0 או שווה ל-0 ו-x לא שווה 2, מה שאמרנו, נכון? יש לנו אסימפטוטה אנכית 1 ב-x שווה 2 ו-0,0 חיתוך עם צירים, שזה גם נקודת קצה. וב-8,4 יש לנו נקודת מינימום. אז פה בואו נעשה מערכת צירים. יש לנו פה ציר ה-x. יש לי את הסרטוט כבר. וציר ה-y, איך עשית? סרטטת? כן, סרטטתי. יש לנו אסימפטוטה ב-x שווה 2, נכון? נכון. הלאה, רק אסימפטוטה אחת. התחלת הפונקציה זה ב-0,0, נכון? נכון. 0,0. הפונקציה יורדת, נכון? נכון. ויש אסימפטוטה, יורדת ויש אסימפטוטה, נכון? מתקרבת ולא נוגעת. ואסור לגוע בבגרות, להקפיד מתקרבת ולא נוגעת. הלאה. ויש לנו נקודת 8,4, יש לנו מינימום. יש לנו נקודת מינימום, סליחה. נכון, מינימום. אוקיי, כן. נכון, ככה פחות או יותר נראה את הפונקציה, אוקיי? אוקיי, אז סרטטנו את הפונקציה, בסדר? סרטטנו את הפונקציה, זה ה-fx, זה הסרטוט שלה, נכון? א5. הלאה, סעיף ב'. טוב, סעיף ב' זה סעיף חשיבה, בואו נקרא אותו. אוקיי, ב'. נתונה הפונקציה gx המוגדרת בתחום הגדרה של fx. כלומר, x גדול לא שווה ל-0 ו-x לא שווה 2, נכון? הנגזרת של gx מקיימת g תג x שווה fx כפול הנגזרת f תג x, בסדר? זאת אומרת, הנגזרת של g תג x, אוקיי, מצא את תחום הירידה של הפונקציה gx, בסדר? בסדר. אוקיי, אז נכתוב ככה, נתונים, נכון? נתונים לתרגיל הזה, לסעיף הזה, לסעיף ב', gx, נכון? נכון. ל-gx ו-fx אותו תחום הגדרה, נכון? נכון? נכון. ונתון ש-g תג x שווה ל-fx, נכון? כפול נכון. f תג x, נכון? אוקיי, ומה צריך למצוא? נעשה באדום. מצא, מה? תחומי ירידה, נכון? אנחנו צריכים למצוא את תחומי הירידה של gx, בסדר? אוקיי. עכשיו זה הנתון החשוב. אם יש להם את אותו תחום הגדרה, אנחנו צריכים לראות מצא את תחומי הירידה של gx. עכשיו, איך אני יודע מתי gx יורדת לפי הנגזרת שלה? לפי הנגזרת שלה? כן. לא יודע. מתי פונקציה, כשהפונקציה, בוא נקשל הפוך.
אם נותנים לך את הנגזרת, איך אתה יודע אם הפונקציה עולה או יורדת? לא יודע. ניזכר, אז בואו זה, ניזכר בקשר שבין גרף gx לנגזרת g תג x. מתי הפונקציה, זה קשור. מתי הפונקציה gx יורדת? כי שואלים אותי מצא תחומי ירידה של הפונקציה gx, אז אני רוצה לדעת איפה הפונקציה gx יורדת. וזה תהיה תשובה, אני אגיד להם שמ-x לא. מצא תחומי ירידה של הפונקציה gx, זאת השאלה. נכון, אבל מה הקשר לנגזרת? יפה, אז אתה לא זוכר את זה, אני אזכיר לך, זה הקשר גם פונקציה נגזרת. זה אני זוכר, אבל... כאשר g תג x שלילית, כלומר קטנה מ-0, זה אומר שמה עם gx? שזה יורד. כאשר נגזרת שלילית, gx יורדת. נכון. ולכן נחפש על פי הנתונים מתי g תג x קטנה מ-0, נכון? שלילית. הבנת מה אני מחפש? מתי g תג x, מתי הדבר הזה שלילי? מתי שהוא שלילי זה g תג x. אז הפונקציה יורדת. בסדר? יש לי רעיון. אז נכון, g תג x שווה fx כפול f תג x? נכון. אז כשאחד מהם שלילי, אז זה יורד. כשאחד מהם שלילי ואחד מהם חיובי, אז g תג x שלילית. כן. נכון. שלילית, כאילו, gx יורד. יורדת, נכון, נכון מאוד. אוקיי, תקשיב. אנחנו צריכים לבדוק מתי הביטוי הזה fx כפול f תג x, מתי הוא שלילי. בסדר? אוקיי. מתי שהוא שלילי, אז f g תג x שלילית, אז הפונקציה gx יורדת. בסדר? אז איך נעשה את זה? איך נעשה את זה? בואו נבדוק בתחום הראשון. בתחום הראשון מ-0 עד 2, אוקיי? אוקיי. היא שלילית או חיובית אבל? שלילית, מה זה משנה אבל? רגע, היא שלילית. זאת אומרת שפה מ-0 עד 2, x שווה נגיד 1, אז ה-y, ה-fx שווה, f של 1 שווה מינוס משהו, נכון? אכן. אכן, אז הביטוי שכתוב פה fx הוא שלילי. שלילי, נכון? כתוב פה f של משהו בין 0 ל-2 הוא ביטוי שלילי. נכון. f זה y, y של x בין 0 ל-2 הוא y שלילי. נכון. זאת אומרת שה-fx שלילי בתחום הזה של בין 0 ל-2. אוקיי. fx הוא מספר שלילי. הוא מינוס 1, מינוס 5, לא יודע כמה הוא, אבל הוא גם יכול להיות, שהוא מתקרב ל-2, הוא גם יכול להיות מינוס מיליון ומינוס מיליון. מינוס מיליארד גם הוא יכול להיות כשהוא מתקרב ל-2, נכון? אבל מה קורה בנגזרת? רגע, שנייה. אז fx שלילי. אז רגע, דבר ראשון, אז יש לי פה שלילי, מספר שלילי. נכון? כן. ומה קורה בנגזרת? יפה. אתה תגיד לי מה קורה בנגזרת. הפונקציה יורדת. עכשיו דיברתי איתך שהפונקציה שלילית, היא מתחת לציר ה-x, אז היא שלילית. נכון? ולכן הביטוי fx הראשון הוא שלילי. כפול הנגזרת. מה קורה לנגזרת פה? שלילית או חיובית? בגלל שזה, אני אסביר לך, בגלל שזה יורד, אז הנגזרת שלילית. יפה מאוד. בגלל שזה יורד, הנגזרת היא שלילית, כי השיפוע הוא שלילי, אז בנגזרת גם יש שלילי. זאת אומרת שבתחום מ-0 עד 2, זה הביטוי fx הוא שלילי, והביטוי f תג x הוא גם שלילי. אז g תג x חיובי. נכון מאוד, שלילי כפול שלילי, g תג x חיובי, וזה אומר ש-gx בתחום הזה היא חיובית. g תג x חיובי, נכון, ולכן gx, לא g תג, gx עולה או יורדת? עולה, וזה לא מה שאנחנו מחפשים, נכון? נכון? אז זה לא זה. אז אוקיי, נבדוק. אנחנו נבדוק בכל התחומים שבו יש השתנות, בסדר? אוקיי, אז נעשה ככה. כן, אתה יודע מה, נערוך טבלה. למה? בתחומים השונים. נעשה את זה ככה. נעשה טבלה כזאת, נעשה ככה. מה קורה בתחום, נכתוב פה את התחום, אז נכתוב פה x בטבלה. נכתוב פה מה קורה בתחום הזה עם fx, בסדר? מה קורה בתחום הזה עם f תג x, מה קורה ו-g תג x בסופו של דבר, ומה קורה עם gx, בסדר? טבלה קצת ארוכה, אבל בסדר. אז בהתחלה לקחנו את התחום
בין x בין 0 ל-2, נכון? נכון. מה קורה עם fx אמרנו? אמרנו שהיא שלילית. שלילית. מה קורה עם f תג x? אמרנו גם שלילית. שלילית, ולכן זאת. לכן g תג x חיובית, וזה עולה פה, נכון? ו-gx עולה. נכון. אוקיי, אנחנו עושים את זה בלי הסברים על הדף, אלא הסברים יהיו בעל פה, ואני מסביר את השיעור. מאיפה ידענו שזה שלילית? כי ה-fx היא מתחת לציר ה-x היא שלילית, כן? מאיפה ידענו ש-f תג x גם שלילית? בגלל שהפונקציה בתחום הזה בין 0 ל-2 יורדת, ולכן הנגזרת, ברגע שהפונקציה יורדת הנגזרת שלילית, ולכן היא גם שלילית, וזה אומר שעל פי הנתונים g תג x שווה לפיתוי שלילי כפול פיתוי שלילי זה חיובי, g תג x חיובית, ולכן הפונקציה gx עולה, וזה לא התחום שאנחנו מחפשים, נכון? נכון. הלאה, נבדוק בתחום הבא. התחום הבא, שים לב איזה תחום אני לוקח. הנקודה הזאת הרי היא נקודת המינימום שהיא הייתה 8 אם אני לא טועה, 4, נכון? התחום הבא שנבדוק זה בין x שווה 2, x גדול מ-2, x קטן מ-8. כן, אבל התחום הבא שנבדוק זה בתחום הזה, בין 2 ל-8. מה קורה? בסדר? למה? למה? כי פה הפונקציה יורדת ואחר כך היא עולה, אז זה ישנה לנו בנתונים. כן, למשל פה הפונקציה יורדת, אז הנגזרת שלה, מה היא נגזרת שלה אם היא יורדת? הנגזרת שלה שלילית. הנגזרת שלילית. פה אחרי 8 הפונקציה עולה, אז הנגזרת חיובית, אז זה ישנה לנו בסימנים. חיובית. הקיצון זה החיתוך של הנגזרת. כן, נכון, זה בגרף הנגזרת, הקיצון זה חיתוך של הנגזרת עם ציר ה-x. שים לב, אז x נבדוק ב-x גדול מ-2, קטן מ-8, בסדר? מה קורה? בוא נבדוק מה קורה. ננסה, הנה, זה פה הביטוי שלנו, בוא נראה. fx בתחום הזה, זה שלילית או חיובית? זה חיובי. חיובית. זאת אומרת שזה חיובי, נכון? כן. ו-f תג x? זה שלילית כי זה יורד. נכון, נכון, יפה מאוד. אז fx חיובית, נכון? מעל ציר ה-x, נכון? f תג x שלילית כי הפונקציה יורדת, אז הנגזרת שלה שלילית, נכון? אז הנגזרת של g זה שלילית. שלילית, כי זה חיובי כפול שלילי שווה שלילי. שלילי ו-gx יורד. יפה, אז כבר יש לנו gx יורדת, נכון? יש לנו כבר תחום אחד שהוא יהיה בתשובה, נכון? נשאר לנו לבדוק את התחום הסופי, את התחום האחרון שנבדוק, מה קורה ב-x גדול מ-8. כי פה כבר אין השתנויות, הפונקציה כל הזמן עולה עד אין סוף, אז אין השתנויות. אז בוא נראה אם x גדול מ-8 גם מתאים לנו, יכול להיות שגם, אני לא יודע, אז בוא נבדוק. x גדול מ-8. אוקיי, עכשיו, אחי, אני אוהב לא לדבר, אני אוהב שאתם תדברו. שאתה תדבר, אתה תגיד לי הכל. x גדול מ-8. אז ב-fx פה זה חיובי. אוקיי, fx חיובית, כן. f תג x גם חיובית מכיוון שהיא עולה. שהפונקציה fx עולה, נכון. יופי, ואז יצאנו שזה לא תשובה, כי fx חיובית כי היא מעל לציר ה-x, f תג x חיובית כי הפונקציה fx עולה, ו-g תג x היא fx כפול f תג x, זה חיובי כפול חיובי זה חיובי, ולכן פה היא עולה, ולכן יש לנו תשובה, שאלו אותנו, מצא תחומי ירידה של הפונקציה gx, בסדר? אז מה תחומי הירידה? פתרון על פי הטבלה. הפונקציה x גדול קטן מ... הפונקציה, כן, הפונקציה gx יורדת בתחום, באיזה תחום? באיזה תחום הפונקציה gx יורדת? x גדול מ-2 קטן מ-8. יפה מאוד, אתה מקוטע, אבל שמעתי. x גדול מ-2 קטן מ-8, וזהו, זה התשובה. בסדר? זו התשובה, זה סעיף אתגר, זה סעיף באמת שמצריך הבנה, כל הטבלה הזאת זה הבנה בין הקשר של גרף הפונקציה לגרף הנגזרת, כן? זה היה די מובן. כן, מה זה פונקציה חיובית מעל ציר ה-x, פונקציה שלילית מתחת לציר ה-x, כן? פונקציה חיובית שה-y שלה חיובי מעל ציר ה-x, פונקציה שלילית שה-y שלה שלילי
זה מה צריך לדעת, פונקציה עולה, אז הנגזרת שלה חיובית, פונקציה יורדת, נגזרת שלילית, ואז לעשות את כל ההכלאות האלו בגורמים פה, ולדעת מה g תג x, ולפי זה לדעת מה gx אם יורדת או עולה, ולכתוב תשובה. בסדר? לא, זה לא היה כל כך קשה. זה לא קשה, זה היה מובן, נכון? כן, ממש. אז יופי, ממש פתרנו שאלה, לדעתי, את כל השאלה. זאת שאלה שבגרות מלאה, שכבר ברמה של כיתה י' אנחנו יודעים לפתור אותה, מלאה. אנחנו יודעים בדרך כלל לפתור את רוב השאלה, כי אינטגרלים לא למדנו, אבל כאן יש לי את כל השאלה. אין כאן אינטגרלים. עכשיו בסוף כיתה י' מי שספץ בחומר, היה יכול לפתור את כולה. יופי, היה מובן? כן. היה ממש מובן, תודה רבה. כן, יופי, מעולה. אז כאן ניפרד.